האמת שזה שיגע אותנו במשך שבועות, העסיק אותנו, לא רק אותנו, האמת, את כל העולם, רשתות טלוויזיה, עיתונים, כולם שאלו את אותה שאלה, מה ומי עומד מאחורי סרטוני הבאמים מעל כיפת הזהב בירושלים, שהציפו את הרשת וזכו למיליוני צפיות, עכשיו לניתאי אלבוים, אפילו יותר מקצה חוט, אני חושב, ניתאי. טוב, תראה, אז הפעם באמת הבלבול היה גדול במיוחד, מכיוון שלא רק שהסרטונים האלה נראים מאוד אותנטיים, מדובר בכמה סרטונים שמתעדים בדיוק את אותו הבאם, באותו מיקום, ולכאורה אין שום קשר בין האנשים שצילמו אותם. את הסרטון הראשון שהצית את כל המהומה, צילם בחור בשם אליגאל גדליוביץ', זו זווית אחת שראינו. העניין הוא שזמן קצר לאחר מכן העלו 3 צעירים תיכוניסטים ממרכז הארץ, סרטון נוסף, מה שאתה רואה עכשיו, שמתעד את אותו הבאם מזווית עם שונה. קריאות ההתפעלות וכולי וכולי. בוודאי, בוודאי. הם גם טענו שהם נתקלו במקרה, ומאותו רגע הסרטונים האלה עושים את דרכם במהירות לאינטרנט כמובן, ולרשתות הטלוויזיה בכל רחבי העולם. And it probably will not be long before you come across footage of a UFO in the skies over Jerusalem. We got 4 different videos, all from various perspectives, showing this light above the Dome on the Rock. Easily dismissed as a hoax until you see this. The same event, or so it seems, filmed from a different angle by someone else. טוב, אז גם אנחנו התלבטנו, כי נראה שיש פה תיעוד אותנטי ונדיר, אבל אז בעזרת חברת איישר התחילו להגיע אלינו פרטים מאוד מאוד מעניינים. למשל, התברר לנו שאותו אליגאל, שעונה גם לשם גלי או גאל, הוא לא סתם איזה צלם מקרי וחובב, אלא איש קולנוע שעומד בראש חברה להפקת סרטים. בנוסף גילינו שאותו אליגאל הופיע בעבר כשחקן בסרטים עלייתיים ובדיונים, שאחד מהם עושה כפו בעולם הנסתר. הנה עכשיו אתה רואה אותו עם הבגדים השחורים, לא תאמין מי זה השחקן הזה. השחקן הזה שמופיע לצידו, לבחור הזה קוראים גולן ארביב, שמתברר שהוא המורה לקולנוע של אותם תיכוניסטים שצילמו את סרטון הבאם השני. הבנתי אותך. יפה. אז עכשיו כבר הטענות לפיהם שני יוצרי הסרטונים לא הכירו אלה את אלה, נשמעו לנו מאוד בעייתיות, אז פשוט הרמנו טלפון לאליגאל, וככה זה נשמע. הכל הוא פשוט כיד המקרה? אין דבר כזה מקרה. אני לא מאמין במקריות. ושאני במקרה, אתה יודע, זה יכול להיות שזה גם לא במקרה, אתה יודע, שזה צורך העניין. אני עכשיו, יצא לי, אתה יודע, לצלם את מה שצילמתי, ובאמת לחקור, וזה מה שאני אומר, אני רוצה לחקור את זה קולנועית. לא יודע, רב הנסתר פה על הגלוי, זה מה שאני יכול להגיד. ליגאל, מה שאני אומר, יש לו בסיס? בוא נדבר קצת אחרי זה, כי התינוק פה, אני פה... שנייה, רק תענה לי על זה. התינוק הוא פה צורח לי. הכל נכון. הכל בסיפור הזה נכון. כל מי שאמר מה שאמר, הכל נכון. יפה. אז הכל נכון, אחרי שלא קיבלנו תשובה ברורה, ניסינו גם את גולן ארביב, המורה של אותם 3 צעירים. תחילה הוא בכלל מכחיש שהוא מכיר אותם, אבל אחרי כן הגרסה כבר משתנה. מה הקשר שלך לסרטון הבאם? תשמע, אני הייתי שם שזה קרה, אז... היית עם אליגאל באותו רגע? כן, כן. היה גם זווית שנייה שצולמה על ידי 3 ילדים. כן, זה אני לא יודע, זה משהו שאחרי זה הם העלו, הילדים האלה. אתה לא מכיר את הילדים? לא, לא מכיר אותם. הם לא לומדים בבית ספר שבו אתה מלמד? אתה מדבר על 3 ילדים שצילמו? כן. הלו? עם 3 ילדים אני מכיר. הבנתי. כן, זה צירוף מקרי מאוד נדיר. אולי אפילו טירוף מקרי. יצא לכם לדבר על זה? האמת שלא דיברנו על זה, כי נכנסנו לקטע של הבגרויות וזה, אז לא כל כך יצא לי לדבר איתם. כן, טירוף מקרי. כן. כן, תשמע, אז נראה שהצילומים האלה כבר לא כל כך אותנטיים, זה ברור. מה מסתתר מאחוריהם? את זה בינתיים, אתה יודע, אף אחד לא מגלה לנו. תרגיל יחצנות, חלק מסרט חדש, אולי אפילו... אם צריך לאמר, אז נראה לי שסרט חדש, אולי זה הפרומושן המאוד מוצלח שלו. זה הימור? מאוד מוצלח, זה הימור. הימור בלבד, כן, אנחנו לא באמת יודעים. בסדר, נמשיך לעקוב, נכון. יפה, ניתאי, על עבודת הבילוש, תודה. תודה.